הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו עומדים היום בעזרת השם בזוהר חדש יתרו, עמודים ע"ט עד פ"א, שהוא מספר 27. אנחנו נמצאים באות רש פ"ח. מאמר ענף דשבתאי ובית רוחות ונשמות ארטילאיות. על כתפי שמאלה איתה תלת רשימין, בית סומקין וחד וחם, ברם וחם אית לי תועלתה, היי משיך להתקרבה בבני נשא, ואח ידבר, דלא יחשבו לי כסגירה. רש פי חטא הסולם, על כתפו השמאלית, יש לו ג' רשימות, שתיים אדומות ואחת שחורה. אך רשימה השחורה יש בה תועלת. שהיא מושכת אותו להתקרב לאנשים או מתחבר בהם, שלא יחשבו למצורה. זאת אומרת שההתקרבות לאנשים מבחינתו היא טובה. עוד רש פי תת. מומה התיילד בלילה, בחד ימה די סיטווה, ביום הדה אולמוי, לאכל נונה ושת המים ונפק לבר, והוא שעתה ושליט כוכב שבתאי באלמה. אחד ענפה דילה אבא משיך להתפשטה לתתה ונפק יהיו בגילויה דרשה. ומחה בעל ידע, טרנו רוחין ושלטין באו ענפה, ואחד התמחה את ברנש. רשמו בית רנז רשימין סומקין ואור ענפה רשימין באור רשימין וחמה אדם מלא ידי שבתאי ברוחה משתמש. על כתפו השמאלית יש לו ג' רשימות, שתיים אדומות, סליחה, מום נולד בו בלילה. מתי? ביום אחד של הסתיו בימי נעוריו. איך ידוע? אומר למה זה קרה? משום שאכל דג ושתה מים ויצא לחוץ. ואותה שעה היה שולט כוכב שבתאי בעולם. וענף אחד ממנו היה נמשך להתפשט למטה. ויצא הוא בגילוי ראש. והענף היכה בו על ידי כוכב ושמרי. שהם בית רוחות השולטים באותו ענף. וכשהוקר האדם הזה, רשמו בו על ידי הרוחות שתי רשימות אדומות, ואותו ענף רשם בו אותו רשימה שחורה, כי דבריו של שבתאי ששלט משתמשים בשחור. עוד רש צעדי, ורז עדה שליט באמה דשבתאי, מילה באמה דקדישה, בגין דאמה קדישה לטלון חולקה והחסנתה בגוחוויה ומזלה, אלא ביקוד שבריחו בלחודוי. וצריך לו להחזר חדווה ומחלה ומשתייה ולבושין, חיוורין, עוד עגוונין שפירין, ולתקנה ביתה ופתורה ביום מדע. וסוד הזה שולט בעם של שבתאי, אבל לא בעם הקדוש. משום שעם הקדוש, דיינו עם ישראל, הוא מעל המזל. אין לו חלק ונחלה בעולם הקדוש, אין לו חלק ונחלה, סליחה, בכוכבים ומזלות, אלא בהקדוש ברוך הוא בלבדו. זאת אומרת, שהוא
מה ששולט או התפיסה של היהודי, האמונה שלו, שרק תפיסת השם שלו היא זו שקובעת מה יקרה איתו. ולא מה קורה בין הכוכבים והמזלות, זה מה שקורה איתו. לכן הוא למעלה מהמזל, כי התפיסה שלו היא תפיסה דרך הקדוש ברוך הוא. ולכן ביום הזה של שבתאי שולט בו, של שבת, של המלכות, ישראל צריכים להראות שמחה ואכילה ושתייה ובגדים לבנים, או של צבעים יפים, ולתקן הבית והשולחן ביום הזה, שזה ודאי יום חשוב ונשגב, אבל זה זמן התיקון. זה כמו שעם ישראל, כשיגיע היום הגדול, יום של המלכות, אז בהם תהיה שמחה גדולה. אומות העולם שלא הלכו בדרך התורה, דהיינו לא רצו לקבל את השם, את תורתו בבחינת נעשה ונשמע. אז אצלהם ישמשו הדברים בשחור. כי בשבתאי משתמשים בשחור. למי? למי שלא הולך בדרך השם. והם אומות העולם. אולי נאמר אחרת, והם עובדי כוכבים ומזלות. עוד ראש צדי א', עוד ראש צדי א', התפרשם מן בני נשאר וחדי נעניין ארוחין, קרקף ושמריר, התמתחין עליה ועודין למילין דאלמה בהמשכותא דשבתאי. שואל הזוהר, שאלה, אומר, אני לא מבין, מה קרה? אותו אדם אכל דג, מצווה לאכול דג בשבת. כל האוכל דג ביום דג, ניצל מן דג, מן דינה של גיהנום. אז הוא אכל דג ושתה מים ויצא לחוץ. מה זה יצא לחוץ? לחוץ מרשות היחיד. אז הוא אומר כאן, אבל אינו כן באותם שאחוזים ביום הזה בשבתאי, שהם צריכים להתענות, הם דווקא, אם הם לוקחים דג ביום הזה, כמו אותו נער שאכל בנוריו, אז זה פוגע בהם. הם דווקא צריכים להתענות ולהראות עצבות ודרגה ולהתלבש בבגדים שחורים ולהתכסות בשחורים, ולא לאכול בשר ויין ושמן, ולא להתענג בתענוגי עולם, אלא לשבת בביתו עצב להיפרד מבני אדם. דיינו לא להשתמש ברצון לקבל. אם משתמש ברצון לקבל, אז ודאי שזה יהיה בתומה. אז מה יעשה? בשבילו המלכות היא שחורה. בשבילו דווקא כשמופיעה המלכות צריך לדחות את האור. למה? כי אין לו את התיקון שבא למנת להשפיע. מאיפה בא התיקון שבא למנת להשפיע? מהבחירה, בכך שאני רוצה את נותן המתנה, לא את המתנה. ואז אלו ארוחות השולטים בענף של שבתאי נקראים קרקע ופונוי ושמרי ורון, נמשכים עליו ומודיעים לו דברי העולם שבהמשכת שבתאי. השבתאי יכול להיות דבר מאוד רע, כי זה כנגד המלכות, והיא שחורה והיא לא יכולה לומר שחורה אני ונאווה, אלא שחורה אני. כמו המלכות, הרצון לקבל, הוא שחור. עוד ראש צעדי ב'. עוד ראש צעדי ב', חזינה בסיפה דשלמה מלכה דית ברנש, ותראי דוקת שאלת הנפדה, וינו נציבין תדיר דלה חדן להלמין. בר אילן באורייתא וכה את החדן מקודש הבריחו.
ראיתי בספרו של שלמה המלך שיש אנשים שנולדו בשעה שהענף הזה של שבתאי שולט, והם תמיד עצבים, שאינם שמחים לעולם, חוץ אם עוסקים בתורה ומתאחדים עם הקדוש ברוך שזה התיקון שלהם. לכן כדאי לו לאדם לראות שבנקודת המלכות שבו יעסוק בתורה. מה זה לעסוק בתורה? בשמו של הקדוש ברוך הוא. כן, בבקשה. הרב אמר שלישראל אין, המזלות לא שולטות, אז רציתי לשאול על הגויים, על הגויים החיצוניים בחוץ שיש להם, אני לא מבין, האם כאילו יש להם גם, האם המזל שולט עליהם או שהמזל עכשיו שולט עליהם ובעתיד הוא לא ישלוט עליהם והם יוכלו להיות כאילו לעבוד בצורה של בחירה, כאילו, כי הם מתחברים עם הקדוש ברוך הוא? כשאנחנו אומרים אומות העולם, כרגע הם לא קיבלו את התורה. לעתיד לבוא הם יקבלו גם הם את התורה, ואז גם עליהם לא ישלוט המזל, אלא הקדוש ברוך הוא. אבל הם יכולים לקבל את התורה רק אם הם מחוברים לישראל. אם הם משמשים את ישראל, אז הם יכולים להתחבר לתפיסת הקדוש ברוך הוא. מה זה תפיסת הקדוש ברוך הוא? כשאנחנו אומרים שעל עם ישראל שולט הקדוש ברוך הוא, אז ברור לנו שהתפיסה צריכה להיות כזאת, שהכוח של האמונה שיש בורא, שהוא למעלה ממני, ואני פרט שצריך להיות כפוף אליו, זה התפיסה שאומרת שזה מה ששולט עליי, זה מה שאני מקבל. אז אם למשל, אני נפגש עם בן אדם, והבן אדם הזה נראה מאוד עוצמתי, מאוד גדול, מאוד חשוב. האם אני מתבייש ממנו או מתבייש מהקדוש ברוך הוא? יש הרבה פעמים דוגמאות שנותנים, שכשאדם עומד בתפילה, הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא. ואם עובר מלך, איזה סיפור בגמרא, בזוהר, שבא איזה הגמון אחד, לפני זה גם בגמרא, אני חושב, שבא אל לפניו ואמר לו, אתה לא אומר לי שלום? הוא אומר לו, תראה, בוא, מה היה קורה אצלך אם היה עובר לפניך המלך ולא היית עונה לו שלום? הוא אומר, היו קורטים את ראשי. הוא אומר לו, לפני מלך בשר ודם, ככה, לפני מלך מלכי המלכים שאני עומד, אם אני פתאום אגיד למישהו אחר שלום, לא יחרטו את ראשי? אז הוא אומר לו, שואלים את האדם, אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים בתפילה. למה אתה לא פוחד ממלך מלכי המלכים? למה בסתר אתה עושה דברים, והקדוש ברוך הוא יודע שמסתכל עליך? ולפני בני אדם אתה לא תעשה את הדברים האלה. למה? כי לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, לא מאמינים שהכוח שלו שולט בעולם. אם אני מאמין שהכוח שלו שולט, אז אני נתון לכוח הזה. מה הוא הכוח שהוא שולט? זה כוח של השפעה, כוח של רחמים, כוח של חסד, ואני צריך להיות כפוף לו. אז אם בא לי לעשות משהו, אבל הוא רוצה משהו אחר, אבל הוא גדול ממני, וקטן מתבטל בפני גדול, והוא רוצה משהו אחר, האם אני אחשוב מה הוא רוצה או מה אני רוצה? כמו נמרוד הרשע, שאומר, מה? לא בא לי, בא לי אחרת. זה המחלוקת בין עם ישראל לגויים. להם באו ונתנו תורה. הם אמרו, בוא נבדוק אם זה מתאים לי. מה זה עושה לי? מה, איזה הרגשה זה עושה לי? טובה או לא טובה? עם ישראל אמרו, קדוש ברוך, זה מה שאתה רוצה, אנחנו נעשה, אנחנו לא יודעים מה אתה רוצה. מה שתרצה נעשה. לא 20%, לא 30%, מה שתרצה נעשה. זה נקרא שעליהם לא שולט המזל. כי מי זה המזל? זה כל הכוחות הנלווים שבאים מהקדוש ברוך הוא. זה נקרא שעל אומות העולם שולטים מלאכים, אבל על עם ישראל רק הקדוש ברוך הוא. לכן אין מזל לישראל. עוד רש צדיק ג'.
עוד ראש צדי גימל. אם כל די אית באו ברנש יסודים ושורשים מזכות דאבן, הנפד עד הנפיק משבתא לזמנין נצח לה ואחיד לה, ואינו נתרים רוחין מתפשטין ואזיין לנוקבד את אינרה. את המים מתכנשין כל רוחין ארטילאין, דלה אלן לגו פרגודה דמלכה. את מה, את ראש צד ג' לא קראתי? קראתי. כן, ועם כל זה, אם יש באותו אדם יסודות ושורשים מזכות אבות, ענף הזה היוצא משבתאי מנצח לפעמים את האדם ואוחז בו. ואלו בית רוחות שהזכרנו קודם, מתפשטים מן הענף והולכים לנקב שבסלע, ששם מתקבצים כל הרוחות הערומים של בני אדם, שאינם נכנסים למחיצת המלך. מה אומר לנו? יש לאותו אדם לפעמים יסודות ושורשים מצד האבות שלו. אז למה הם לא עוזרים לו? הרי הוא הולך ולומד תורה. אז זה לא ברור, כי השורשים דווקא צריכים לעזור לו, ואומר שהם לא עוזרים לו. אז כנראה שתת המודע שלו עדיין לא מתוקן. שואלים מה ההבדל בין לבדוק ללחקור כי אדם חוקר? לא הבנתי את השאלה. עוד ראש צדי דלת. עוד ראש צדי דלת. ואינו נרטילאין באיילמה. אחד נפקה מאיילמה משתתה להעלאה באו אלמה. ונעלין תערה ואנפיו בכל סיטרין דאלמה ולא אשכחו נעיכה. עד אינון נפקינו שתתה באלמה ואין יקרון בשמען שכנות. הוא מפרש מה שאמר קודם והיה לנו לא ברור. והם ארוחות ארומים בעולם הזה. שאין להם לבושים מתורה ומצוות, זה נקרא שהם ערומים. כשיוצאים מהעולם הזה משוטטים להיכנס בעולם ההוא, ונועלים השערים לפניהם בכל הצדדים, ואינם מוצאים מנוחה, עד שהם יוצאים ומשוטטים בעולם, והם נקראים בשמם שכנות, שכנות, אז למה הם מסתובבים בעולם? כי לא מכניסים בלי לבושים, או עם לבושים צועים, אי אפשר להכניס את האנשים להיכל המלך. צריך שאדם יהיה מלובש בלבושים אמיתיים. עוד רש צעדי בב. עוד רש צעדי בב. אחד נצח ענפה עדה להו ברנש. אינו נתרן רוחי נזלין להו נוקבה מתעכבין תמן עד הנפיק שבתה. רש צעדי היי. רש צעדי היי. ביום עדי שבתה הקד התקדש יום אבינו לאן עלין. לגו נוקבה דחת אינר עד יהיו לבר מחומות גינתה בתורין די לבר משתכחי תמן כל יום עדי שבתה. ובתר נפקין משתתין בעל מעמדין וחזו דלליה מילין לבני נשה. שואל לו, ויום השבת כשנתקדש היום, איפה הם הולכים? איפה הם הולכים? הוא משיב. שהולכים לתוך נקב של סלע אחד שהוא לחוץ מחומות הגן בהרים שמבחוץ, ונמצאים שם כל יום השבת.
אחר שבת יוצאים ומשוטטים בעולם ומודיעים דברים במראות הלילה לבני אדם. שזה כמובן מראות של שקרים, הם לא מראים עליהם מראות אמיתיים. אלה אנשים שהם אנשים שמתעסקים ברמאות, הם ערומים בעולם הזה. יש בהם עורמה, במי יש עורמה? אותם אלה שלא יכולים להיכנס להיכל המלך. הם לא יכולים להיכנס מכיוון שאם יש לי את תפיסת המלך, אז התפיסה הזאת לא יכולה להתקיים. אני לא יכול להגיד שיקרה בעולם דברים, והם דברים אמיתיים, אם זה בא רק לרצון הפרטי. הרבה מיסטיקנים מדברים באופן הזה שהם ערומים, כי הם ערומים ממצוות, לומדים קבלה בלי תורה ומצוות, וזו סכנה גדולה שהם אנשים ערומים. רש צדי וו. אותו שצדי וו, אחד נצח הנפה דלה וברנש. אינו נטרן ורוחין, אזלין לאו נוקבה. מתקבין תמנה דנפיג שבתא, כיוון דנפיג שבתא, נפקין אינו נשמתין ואינו נרוחין בעדי ומתחברן כחד. וכשניצח הנף זה של שבתא את האדם ההוא, הולכים אלו בית רוחות לאותו הנקב שבסלע, ומתעכבים שם עד יציאת השבת. למה? כי הם רוצים להתחבר לאותם רוחות ארטילאיות, לאותם רוחות שהם בלי תורה ומצוות. מה, יום שבת שומר עליהם קצת, אבל זה כמו אותם אלה שיוצאים מהגיהנום ביום השבת. אבל אם הענף הזה של שבתאי מנצח, אז הם מחכים, מחכים ונתפסים לאותם נשמות. זה פחד פחדים. כי אדם במצב הזה נמצא במציאות שמשהו שולט עליו, אותן רוחות, והוא לא יודע איך להתפטר מהם, אבל הוא מרגיש שהוא לא יכול אחרת. הוא פועל באופן הזה שהוא נהיה אדם רמאי, רמאי ואין לו מנוחה, או שרדוף אחרי תאווה ואין לו מנוחה. הוא מרגיש שאין לו מנוחה, אבל הוא לא יודע מה לעשות. קופץ מדבר לדבר, הוא לא מסופק, אבל ככה הוא בורח. רש צדי זין. עוד רש צדי זין, ועתיין אינו נטרן רוחין. אחד נשמתה דגיזה דאו ברנש, עין דרגין לאחורה, ושרן עלו ברנש רוחה בתא רוחה ועוד אלה מילין באלמה. מיני יוקשות, מיני אולב קשות. מיני יוקשות, מסיתה דשמתה ארטילה. דה אשכחה, תמנה איכה. מיני אולב קשות, מסיתה דאינו נרוחין, מזימנין. אינו נרוחין, נודין להם מילי קשות, לזמן קריב. ובאים אלו בית רוחות ונשמה אחת שמשורש אדם ההוא, שהוא מעין מדרגות די אחור, ושורים על אדם ההוא. הנהל. רוח אחר רוח. והם עודים לו דברים בעולם. רק מה הבעיה? הם נראים כדברים אמיתיים. למה? כי מערבים בהם אמת. כי בכל שקר טוב, שמים גם נקודת אמת. אז מודיעים לו דברים בעולם מהם אמת, ומהם אינם אמת. מהם אמת, אני מצד הנשמה הערומה, כי מצא שם מנוחה. ומהם אינם אמת, אני מצד בית רוחין. ולפעמים הרוחות מודיעים לו דברי אמת לזמן קרוב. אבל, בגלל שהם רק לזמן קרוב, אז לזמן רחוק הם לא תופסים. ואנשים עושים מהם תורות גדולות. זה תורות זמניות, מקומיות, שאחר כך מתבררות שהן היו רק זמניות והן לא נכונות באופן כללי. אז הנשמה, מצד הטבע שלה, הוא טבע אמיתי. אז היא קיבלה ידיעות אמת, אבל הרוחות האלה, הרעות השתלטו עליה. איזה רוחות? אותם בית רוחות שלמדנו קודם, קרקע ופוני, פוני, ושמרי ורון. אני לא רוצה להגיד את כל השם, כי אסור להגיד את כל השם, אבל אלה הרוחות ששולטים
על האדם. לאן הם הולכים? לנקב שבסלע. אז אותה רוח, אתה לא רצית להיכנס למחיצת המלך. המלך נתן לך הזדמנות, בוא תקיים תורה ומצוות. לא קיימת תורה ומצוות, אז הרוחות האלה שולטים עליך. כי היית ערום, זה הנשמות הערומות. עוד רש צדיחת. עוד רש צדיחת, בדה היא נשמתה, דלה שכחת פירוקה, מין דרגין לאחורה. כדין כוכב שבתאי משיך להיעל מין רוחין מגינה לדחיל, ההוא ברנש, קד שרן עלוי ולא הזדעזע, זכח ולקה, למען דעית לזכות דאבן, לסייע בחולין ונובדין. וזוהי נשמה שלא מצאה גאולה מעין מדרגות לאחור. ועל כן כוכב שבתאי משך לעולם הזה אלו בית הרוחות כדי לתקנה. ובשבילה בשביל הנשמה אין לאדם מפחד כשהבית רוחות שורים עליו ואינו מזדעזע. איזה אדם? אם אדם הולך בדרך של קדושה ולומד תורה ומדביק את עצמו, מתאחד עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו בסוף רש צדי ב', חוץ אם עוסקים בתורה מתאחדים עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא לא פוחד מהרוחות הללו, כי הם לא שולטים עליו. לכן אומר, בשבילה אין האדם מפחד כשהבית רוחות שורים עליו, ואינו מזדעזע. אשרי חלקו של מי שיש לו זכות אבות שיעזרו אותו בכל אלו הפעולות. המאמר הזה מאמר קשה, מבאר לנו בעל הסולם קצת. מה זה רוחות? רוחות זה כוחות, שם במדרגת של עולם היצירה. שזה סוג של מלאכים. נודע מבאר לנו את המאמר. כמו במאמרים האחרים, ההסבר פה הוא ארוך, והוא בא להסביר לנו את כל המאמר, בהתחלה באופן כללי, ולאחר מכן יותר לאט. אנחנו נלמד את ההסבר, לא נסיים אותו, אחר כך לפי פסוקים, לפי אותיות. לא נקרא את כל הביאור היום, כי זה חורג מהעמוד שלנו היום, אבל נתקדם איתו קצת, ומחר בלי נדר נסיים אותו. ביאור המאמר. נודע שזה לעומת זה עשה אלוקים. שכמו שיש דלת עולמות אביעד דקדושה, כן יש כנגדם צד אחר, אביעד דתומה. אז זה כלל. למה יש את אביעד דתומה? כדי לייצר אתגר, תכתוב, כדי שיהווה אתגר ו כוח שמתנגד לקדושה כדי שנתחזק. זה כמו משקולת. כמו שאדם הולך לחדר כושר ושם על עצמו משקולת. שמו לנו את יצר הרע, את הביעד התאומה כמשקולת. ועיקר ההפרש הוא בין השמאל לימין, בין התאומה לקדושה, הוא כיצד האחר דבוק בשמאל בלי ימין. וכל חיותם היא רק מגר דחוכמה דשמאל, דהיינו מהתאווה לפרטיות שלהם. לעומתם, יש גם את הצד הקדוש. צד הקדוש דבוק בקו האמצעי, לא קו ימין לבד, כי גם בקו ימין לבד יש קליפה. אלא הצד הקדוש דבוק בקו האמצעי המעלים את גר דחמה דשמאל, דהיינו פועלים את השמאל רק ממטה למעלה בהתנגדות לקבלה, דהיינו מתנגדים לתגובה האוטומטית, והוא מייחד החסדים שבימין
וישראל דבוקים באביה דקדושה. ואומות העולם באביה דתומה. אז כל אחד רוצה לקחת כוח מהמקום שלו. כמו שישראל עושים מעשה המצוות המאורות שרושם למעלה לייחוד, קודש ברוך הוא ושכינתה בסוד קו האמצעי, כך יש לגדולי אומות העולם, כמו לבלעם וחבריו וכדומה, מעשים המסוגלים לעורר שורשיהם למעלה, להפריד קו השמאל מן הימין ולהמשיך להם אגר דחומת השמאל. הדברים שכתובים פה הם דברים חשובים מאוד להבין את דרך השם שלנו. מכיוון שדרך השם באה ומציגה לנו דרך של פעולה, שהדרך הזאת מאפשרת לנו להבין או לעורר את הקדושה. והפוך, הדרך של הטומאה. גם להם יש פעולות כדי לעורר אותם. זאת אומרת, גם אנחנו וגם בטומאה משתמשים בפעולות, במעשים, כדי לעורר את הנפש הפנימית שלנו. רק שאנחנו רוצים נפש פנימית, שהמצוות מעוררים אותם כדי שנפעל את הסדר של הקדושה. מהו הסדר של הקדושה? לייחד קודש ברוך הוא ושכינתה. לייצר אחדות. ושל הטומאה, לייצר תאווה פרטית. ואחד המעשים הרעים האלו של הטומאה, שהיו אוכלים דגים ומיד שתו אחריהם מים. והתכוונו בזה כי הדגים הוא סוד המדרגות שיש בים, שהוא סוד החוכמה. ולפיכך אכילת הדגים הוא סוד התערותא דילתתא. כמו מעוררים דאגה להמשיך מדרגות של אבק דחוכמה. והמים שמהם מקבלים הדגים מחיותם, הוא התערותא דילתתא, להמשיך אגר דחוכמה. כי חיות אבק דחוכמה נמשכות מגר דחוכמה. אז בהתחלה ממשיכים את אבק, ואז ממשיכים את אגר. ולפיכך בעת שהיו רוצים לעורר למעלה הערת אגר, היו אוכלים דגים, ומיד שתו אחרי מים. אם הם מכוונים, אז זה מכוון להם את הלב לאיזושהי כוח חזק של השתוקקות עצמית עצומה. לעורר שורש החיות של הדגים הרוחניים העליונים שהוא גר דרך חוכמה ולהמשיך למטה. עם המים כמובן, כן? שדג זה מלשון שהדלות באה לפני הגומל חסד. במקום כמו בהגדה, שהגימל יבוא לפני הדלת, הם רצו את הדגה שהייתה במצרים. מה זה הדגה? שהדלת תבוא לפני הגימל, שהדלות, השקות העצמית שלי, היא תבוא, כי דלות זה החוסר אמונה. אני לא מאמין בבור, אני מאמין בעצמי. האמונה בעצמי, ברצון שלי, תבוא לפני הגומל חסד. זה דג. מה? דיברתי אבל על ההגדה, לא ההגדה. וזה שכותב באות רשפי ת' שם מסביר את הרעיון דרך האותיות. מתחיל דווקא מרשפי ת' קצת אחורה. אומר כי אותו האיש העוסק בהמשכת החוכמה משמאל בלי ימין שהיא בחינת לילה, משום שגורם חושך שהוא לילה. באחד יום עד הסתיווה, באחד מימי הסתיו, כי כן נמשכים מפעולה זו קור וכיפון כמו בחורף. אז הוא רוצה לעורר
את אותו חיסרון, את אותו קור. אז הסתיו הוא הקדמה, כמו הדג הוא הקדמה למים שיבוא אחרי הדג להמשכת חוכמה מהים. אם הוא היה אוכל מים לבד זה חסדים, אבל מהים זה גרד חוכמה. ביום ידי העולמוי, בימי נערותו, דהיינו בית שהאדם היה במוחין הנקראי מוחין של ינוקה ואלם, שהוא סוד המוחין דגר דרוח. מה זה המוחין דגר דרוח, דוד? נכון, אומר דוד, זה מוחין דבק, שזה אור להשלמת כלים. למה? כי גם גר דרוח, כדי לקבל גר, צריך למשוך את הכלים, את האחפ, מלמטה, מהמדרגה. איך עושים את זה על ידי הרבסי? למה בנפש לא היה צריך את הגר? איך קיבלו גר בנפש? מסתמכים על הכוחות שלהם, בעיבור. אבל אחרי שנולד, אפילו גר דרוח צריך לקבל על ידי המשכת הרבסי. לכן, הם באים יחד. אז זה סוד המוחין דגר דרוח. שאז הוא עלו לחתור במשכת גר דחוכמה ממעלה למטה. דאכל נונה ושתה מים, שאכל דג ושתה מים. דיינו שנתפתה למעשים רעים של צד האחר. למשוך הגרד לשמאל על ידי אכילת הדגים ושתיית המים. ונפק לבר ויצא לחוץ. שעל ידי זה נפלט ויצא לחוץ מהקדושה ונמסר לכוחות של הצד האחר. על ידי מה? מה הוא עשה? מה הוא עשה הים? איבדת את זה? אנחנו נמצאים בעמוד פי א', בטור א', למטה, שורה שמתחילה שעל ידי זה, 7-8 שורות מלמטה. אומר, על ידי זה נפלט ויצא לחוץ מן הקדושה ונמסר לכוחות של הצד האחר. למה? מה הוא עשה? אכל דג ושתה אחר כך מיד מים. כן? אבל הייתי מצפה לו שאוכל בשר, ישתה, לא יודע, יין, דווקא מים ודגים שכאילו זה מים וחל וחסדים, לא, מים, אבל למה זה, זאת אומרת, הייתי מצפה שיהיה מדרגות יותר קשות, למה דווקא דגים ומים? דרך כלל זה דברים הם פחות מעוררים השתוקקות. הים הוא חומר הגלם, שמשם עולה, הרצון למקום היבשה ששם היא צריכה להיות מתוקנת, כי אין יישוב בים. היישוב הוא בא אחרי שהים הסתלק והתגלתה היבשה שעליה יכול להיות קיום. למה צריך את היבשה? כדי שיהיה שותפות של האדם בבריאה שיכול להיות רק על היבשה ולא בים. הים הוא כמו החומר גלם, זה כמו משהו גולמי שאותו רוצים לחיות בלי עיבוד של האדם, לכן הוא מייצג דווקא את התומה. הם אלה שיורדי, אלה נקראים יורדי הים. כמובן, שאם לוקחים את הכוח של הים, כל בעלי החיים כתוב שיש ביבשה, באים מהים. באו בהתחלה מהים, רק הם צריכים לבוא ליבשה. אז למה מותר לאכול בכלל דגים? אם ככה היה אסור לאכול דגים, גם מותר לאכול דגים. כי אני באמת לוקח משם את הדגים, את הדאגות, אבל רק דגים שיש להם סנפיר וקסקסת, לא כל הדגים. ששונא פיור, דאגה שבה היא שונה, שונאת, לקבל רק את האור, שהם נמצאים שם, אבל הם רוצים לצאת משם. אז דגים שהם עם סנפיר וקסקסת מבקשים שנדוג אותם. דייג אוהב דגים? בטח, למה הוא דאג אותם? כי הם רוצים לצאת מהמים. הם רוצים שבני אדם יאכלו אותם. אבל דגים שאין להם סנפיר וקסקסת, הם רוצים להישאר בים. מה זה בים? במקום הגולמי. לכן לאכול דגים שאין להם סנפיר וקסקסת, זה אחד העבירות הגדולות. קוראים להם פירות ים. פירות ים קוראים להם. דגים בלי סנפיר וקסקסת, שאוכלים כל מיני סרטנים וכל מיני נחשי ים וכאלה דברים, שזה אחד הדברים שמתאמים ביותר את האדם. אז הים הוא חומר גלם, גולם בגימטריה החוכמה. זה כמו ים החוכמה שיש שם את החוכמה בלי חסדים.
כמו האור והכלי באו כאחד, רוצים רק את התענוג הגדול כמו שהיה בחוכמה. אבל מה עם הכלי? אחרי שהתגלה הכלי בבינה, שאמר אני רוצה להשפיע, אז צריך להתחיל לעבוד עם הרצון לקבל. הם לא רוצים לעבוד עם הרצון לקבל. אני לא, תשים לי כמה פה מתחת לחזה והאור יושפע אליי. תעשה לי אופה או לא אופה, תעשה לי, תן לי ברכה והכל יהיה לי טוב. תעשה לי משהו מיסטי והכל יהיה בסדר. הרב יכול ללחוץ לי פה והכל יהיה בסדר. הדרך הזאת היא דרך של דגים. דגים לא קשרים. לכן, אחרי שהוא אוכל דג, הוא שותה את המים, כי הוא אומר, אני רוצה דג, אבל של מים, לא דג שרוצה לצאת מהמים. אם הים, הוא גם מחפש שלום, מחפש את הקו האמצעי, אז הוא ים טוב. אבל אם הוא ים שלא מחפש שלום, אלא מחפש רק את התאווה האישית שלו, אז יוצא מקדושה ונצטר לקוחות של הצד האחר. הנה ים פה, הארון שלו היו חכמים, קראו לו ים שלום. וזה שכותב, הוא ברור שאתה הווה שליט כוכב שבתאי בעלמא. באותו זמן, שלט כוכב שבתאי בעולם. כלומר שבסיבת החטא שלו, של האדם שמשך כך אתגר את החוכמה, נגלתה עליו שליטת שבתאי, דהיינו שנמסר אליו, שהיא שליטת השמאל של צד האחר. אחד ענף הדילי, אבא משיך להתפשטה לטאטה. וענף אחד שלו היה מושך את הכוח הזה להתפשט למטה. היינו כוח של גילוי מנעולה. מה זה מנעולה? מלכות של צמצום א'. שכשמשתמשים איתה בקדושה, אז נועלים את החוכמה. שמשתמשים ממטה למעלה, כמו בוצינה תיקר דינותו בריחנפין. שדרכו להיגלות בסיום קו שמאל. בסוד הכתוב, לפתח חטאת רובץ. ועל כן הוא נחשב לענף של שבתאי. משום ששבתאי הוא הרד שמאל בלי ימין. משמש עמו. וזה שכתוב, ונפק יהיו בגילוי הדרשע. ויצאו בגילוי של ראש. מה זה גילוי של ראש? דהיינו בגילוי של גר דה שמאל. והרי ראינו שגר דה שמאל גרם בשבירת הכלים. לחטא צדד, לחטא העגל, לחטא המרגלים, לחורבן בית המקדש. ומה חבי על ידי שני אותם רוחות. ששולטים בענף ההוא, שבית רוחות אלו הם הדינים השולטים בקו שמאל. פירוש יפה, תשמעו פירוש של בעל סולם, איזה יופי. כי קור כפנאי הוא אותיות קור וכיפאון, הנמשכים מהערת השמאל. יפה, רגע נסדר את זה. קורקה ופנאי הוא קור וכיפאון הנמשכים מהערת השמאל, גיהנום של שלג, שזה נקרא הערת שמאל בלי ימין, ימה דקפה. ושם רירון הוא אותיות שמרי ורון. מה זה שמרי ורון? זה שמרים, כמו שמרי היין, השיעור שבעיסה, שהם אלה שנותנים שמחה. שמרים המעורבים ברינה שלו. דיינו כוחות של קו שמאל, שהם נותנים לו את רינתו. שביותו מתחבר בענף של שבתאי, שהוא כוח דין קשה של מנעולה, הנה אף על פי שהוא משתלט עליו ומבטל כוחו, כי בית הרוחות שולטים עליו כנ"ל, עם כל זה השמרים, דהיינו הדינים
של הענף מתערבים באותו השמאל שלו, ואינו נקי כל כך, ועל כן נקרא שמרי רון, דהיינו עם השמרים שיש לו, שמרי היין, שאסור לשתות את יין על שמריו. בגמר תיקון אפשר יהיה לקבל גרד החוכמה. ולפיכך, ג' בחינות דינים אלו, שהם בית דינים, זה בית רוחין, שהם הכיפאון מקורקו ופנאי, והשמרים דשמרי ורון, ודין הג' שהוא כוח הדין של מנולה שבענף דשבתאי, מקים ודנים אותו האיש. מי מכה ודן באותו האיש? מי מכה בו? דוד. אותם ג' בחינות דינים אלו. הג' בחינות דינים מקים בו על זה שהמשיך הגרד שמאל על ידי אכילת דגים ושתיית מים אחרים. וזה שכותב וכך התמחה אי ברנש. רשים מובי יתרן רשים מן סומקין. כי השמאל הוא סוד צבע אדום. כמובן שמעורב בו שחור. ועל כן רשימות המכות של בית רוחות הן אדומות. כי בית רוחין הן משמאל. כנל. והוא ענף, אותו ענף, רושם בו אותו רשימה שחורה. כי צבע המלכות עם מידת הדין הנקרא מנעולה, שסוד הכוח שבענף תשבתאי הוא צבע שחור, שזה מבחינת המנעולה. דעה מילוי דשבתאי ברוך המשתמש. כי הוא, שבתאי, משתמש תמיד בענף הוא של צבע שחור. כמו שאמר לנו, למעלה באות רש פייטת, כי דבריו של שבתאי משתמשים בשחור. וזה שכתוב באות רשפכת, על כתפי שמאלה, על כתפו השמאלית, אית תלת רשימין, יש שלוש רשימות, בית סומקין, בית אדומות, ואחד אוחם, ואחד שחור. דהיינו מחמת שעל ידי מעשיו נמסר לרוחות דשבתאי, וענף שלו שישרור, שמי זה בית הרוחות? אמרנו, כיפאון והשמרים. ואותו ענף, שזה המנולה, שישרור, ובית הרוחות של מדינים דשמאל שהוא אדום, רשמו בו בית רשימות אדומות. זה פלא פלאים, איך בעל הסולם פתח את המאמר הזה. זה לא להאמין. בית הרוחות של מדינים דשמאל שהוא אדום, רשמו בו בית רשימות אדומות. וענף שהוא כוח הדין, שנמשך ממלכות. הדין הנקרא מנולה, שצבע שלו הוא שחור. על כן רושם המכה שלו הוא שחור. אז זה בית, קווים אדומים וקו אחד שחור. והנה באמת כוח הדין, הזה שבענף דשבתאי ממנולה, היה צריך לבטל את החוכמה לשמאל, שממנה נמשכים הדינים שבבית רוחות. למה? כי מנולה נועל את החוכמה. אז למה הוא לא נעל את החוכמה? אלא שזהו פעולת שבתאי שמשליט הרוחות על הענף. דווקא הרוחות משליטות את הכוח על הענף, את הרצון לקבל. את הכוח של רצון לגרד החוכמה. וכוחם גדול מכוחו של המנולה. והכן, אין החוכמה, דה שמאל מתבטלת מהם. אמנם כל זה הוא בתחילה, אבל לבסוף, מתגבר כוח המנולה, על בית הרוחות. הוא מבטל החוכמה שלהם יחד עם הדינים הנמשכים ממנה. אז יש בו איזושהי תועלת. זה שכותב ברם, אולם, אוך המיטלי תועלת על השחור, יש תועלת. היי משיך להתקרב בבני נשא, שזה מאפשר לו, גורם לו להתקרב לבני אדם. כלומר, אחר כך, כשהשתלט כוח השחור שבענף על בית רוחין, יש תועלת בשחור הזה, כי יבטל אז הדינים שבחוכמה דה שמאל. אשר הקשה שבדינים ההם, שהוא מוכרח, כי הוא נהיה אדם כפור. כפור, הכוונה היא, לא יודע להתחבר. שהוא מוכרח להתבודד מבני אדם, כמו מצורה.
אז השחור הזה עוזר לו, דווקא כוח המנולה, מבין שזה לא טוב. רואה שזה רע. אלא למיטב בדיור העציב, שהוא יושב במקום עצוב, להתפרש מבני נשא, לפרוש מבני אדם. ואחר זה עושות לו בית הרוחות. ואחר שהתגבר כוח השחור, שהוא מנו לה, יבטל החוכמה והדינים האלו, ויוכל להתקרב מבני אדם, ולהתחבר עמהם. שזה נותנת לו המנולה. שלא יחשבון לאי כסגירה. זאת אומרת, גם אם בן אדם רואה שיש לו את הכוח האל הזה של הכיפאון הזה, שכוח ש... יש לו דאגות, אבל הוא מודה שזה לא טוב. ולא הופך את עצמו לקורבן, וזה דווקא הכי טוב בעולם, ועליו צריך לדאוג כל הזמן. אלא יודע שיש שם עבודה. אז הם לא מחשבים לו את זה למשהו נבדל, כסגירה, כצרעת, שצריך להוציא אותו מהמחנה. שלא יחזיקו כמו מצורה שנאמר עליו, בדד יישב, על המצורה, בדד יישב מחוץ למחנה. וזוהי התועלת הנמשכת מהשחור. זאת אומרת, לפעמים יש לבן אדם פגמים, אבל לפעמים הפגמים האלה גם עוזרים לו. והנה כנגד אלו גר דחוכמה, שהצד האחר שבתאי והרוחות שלו דבקים בהם, יש לישראל גר המירים בשבת במלכות. הגענו למקום הטוב. עם ישראל כבר, כשאוכלים דגים, אז הדגים בשבת, יש בהם מרגלית טובה. אם אתה מוכיר את השבת, אם אתה מבחינת היסוד, שאתה מבחינת הצדיק, ואתה מוכיר את השבת, אז אתה יכול למצוא בה את המרגלית של כל מה שהתומה חשבה שזה שאלה, זה ייפול ממנה, יבוא למי שהוכיר את השבת, ויקבל את כל המרגלית הטובה הזאת. יש לישראל גר המאירים בשבת במלכות. זה שכתוב, ורז הדע שליט בעמד השבתאי. והסוד הזה שולט בעם של שבתאי, שבהדבקים בשבתאי שולטים אלו הדינים, הנ"ל, ולא בעם הקדיש, או לא בעם הקדוש. אלא שלא מאמינים העם הקדוש בכוכבים ומזלות, אלא במה הם מאמינים? בקודש ברוך הוא בלכודוי, רק בקדוש ברוך הוא בלבדו. כי ישראל דבוקים בקדוש ברוך הוא שוקב אמצעי, ברוך השם, שבחר בנו. ובכדי שיכירו וידעו ההפרש, מהדבקים בקדוש ברוך אל הדבקים בצד האחר, ויצטרך לו להחזה חדווה ומיכלה ומשתה. שכלפי העינויים והאיסורים שיש לדבקים בצד האחר, יש מנוחה ותענוג ושמחה לדבקים בקדוש ברוך הוא ביום השבת. דווקא הפוך מהשחור שיש בשבתאי, שצריך דווקא למנוע, והם צריכים, התיקון שלהם, זה דווקא לעצוב בשבת, בשבת שלהם. דלה ואחי, שאם לא כך, אינו דאחיתן בכוכבה דשבתאיה, אם לא כך, דהיינו, אם הם לא דבוקים בהשם, אותם עובדי כוכבים מזלות, אינו דאחיתן בכוכביה דשבתאי, הם כלואים רק בכוכב ולא במה שמעליו. דאית צריכלון, מה הם צריכים? להתענה ולהחזה הציבו. דווקא להתענות ולהיות עצובים. וכל אלו כדן, אחר שמתייסרים בכל היסורים האלו, אלן רוחין, שתי הרוחות שדיברנו עליהם, נמשכים עליהם, אז נמשכים עליו בית רוחות אלו, ועודים להם מילין דלמה, ומודים לו את העתידות, מה הולך לקרות. שמודים לו דברים של העולם, כלומר דברים נעלמים שהוא סוד גרדי חוכמה. לא רק עתידים, אלא גם סודות. איך? על ידי שמאל בלי ימין. שיהיה המשכת שבתאי. טוב, יש פה עוד, אבל אנחנו נשאיר את זה בעזרת השם, ונלמד את זה מחר. שאלות חזרה.
שאלה ראשונה, מהו סוד אכילת דגים ושתיית מים מיד אחריהם? ומה זה מעורר אצל הטומאה? שאלה שנייה, מה תפקיד המעשים? כיצד הם משמשים באומות העולם? כיצד הם משמשים בעם ישראל? שאלה שנייה, שאלה שלישית, סליחה, מה? בבקשה. מי הם בית הרוחות המוזכרות במאמר? סליחה, מההתחלה. מה הם ג' בחינות הדינים השולטים ברשעים, בעובדי כוכבים ומזלות? וכיצד הם מתראים באדם? שאלה הבאה, במה עוזר הדין דמנולה לאומות העולם? שאלה שנייה, שאלה הבאה, סליחה. במה ישראל שונים עד כדי שאכילת דג בשבת היא דווקא לתענוג? אגב, כך הסבר מה ההבדל בין דגים שיש להם סנפיר וקסקסת לאחרים. עד כאן היום, תודה.